הדיבר השישי בעשרת הדיברות הוא לא תרצח. ההבנה הפשוטה היא כמובן שאסור לרצוח נפש של אדם אחר. אבל הרעיון העמוק שעומד מאחורי לא תרצח, כך מסבירים המקובלים, לא לרצוח את הכישרונות והיכולות שיש לנו בנפש. לכל אדם יש חיים שהקדוש ברוך הוא נטע בקרבו. יש לכל אדם את המסלול שלו בחיים, את הכישורים הייחודיים שלו, את הזוויות הייחודיות שלו. כאשר אדם לא מתחבר לאלוקים, הוא הרבה פעמים רוצח. הוא לא מאפשר לפוטנציאל שבו להופיע בצורה נכונה. יש איסור מקביל בתורה ללא תרצח. בל תשחית. כאשר אדם משחית, ישנם סוגים שונים של השחתה, ישנם סוגים שונים של רציחה. יש כאלה שמשחיתים את הטבע, את עולמו של הקדוש ברוך הוא. לא, יש פה עץ יפה. למה להרוס אותו שלא לצורך? יש כאלה שמשחיתים את הזמן שלהם. לא מנצלים את פוטנציאל הזמן כל שנייה ושנייה בחיים שהם צריכים להופיע. יש כאלה שמשחיתים את הגוף שלהם. לא במקרה, האופנה כיום של קעקועים היא הפכה להיות מאוד פופולרית. בעומק העניין זה להשחית את היופי הטבעי של גוף האדם. לא במקרה גם הקעקועים האלה הם לפעמים קשורים לדברים אלימים ואפלים. המציאות הפשוטה של הטבע כפי שהוא, בלי להשחית אותו. יש כאלה שמשחיתים זרע, לא מממשים את פוטנציאל החיים להביא ילדים לעולם, ובמקום זה רוצחים, כמובן במשמעות מטאפורית, את מה שהם יכלו להשאיר חותם בעולם הזה. אומרת התורה, לא תרצח. אל תאבד את החיים שהקדוש הוא נתן לך. אל תאבד את החיים של אחרים. תן לטבע, למציאות הפשוטה, האמונה, הטבעית, להופיע פה בעולם הזה. ואז תראה ששום דבר לא נרצח. הכל חי, הכל תוסס, הכל פורח.